סימן שין צדיק אי סעיף א', אומר השולחן ערוך, מצווה לחזור אחר שיתופי מבואות. שיתופי מבואות הם לא רק היתר לטלטל למי שמעוניין. שיתופי מבואות הם לא רק תקנה והיתר למי שרוצה להוציא כלים מהחצרות אל המבוי, או להכניס כלים מהמבוי אל החצרות, אלא יש מצווה להשתתף בשיתופי מבואות. מצווה על בני החצרות שבמבוי להשתתף יחד בשיתופי מבואות. המשנה ברורה מסביר, נקרא בפנים, מצווה לחזור אחר שיתופי מבואות פן ישכחו ויבואו לידי איסור טלטול. אף על פי שבערב שבת הם חושבים שהם לא יצטרכו לטלטל ולכן הם לא עושים שיתופי מבואות, אבל זה לא נכון. יכול להיות ש הם ישכחו ויטלטלו, יוציאו כלים מהחצר למבוי, יכניסו כלים מהמבוי לחצר, אז לכן מצווה לחזור אחר שיתופי מבואות. הוא מברך עליו על מצוות העירוב. בשעה שמשתתפים בשיתופי המבואות, מברכים על זה ברכה. מה נוסח הברכה על מצוות העירוב? מה נוסח העירוב קשור לשיתופי מבואות? שיתופי מבואות, אבל זה לא עירובים. זה לא עירוב חצרות, אז למה הנוסח על מצוות העירוב? המשנה ברורה מסביר, נקרא בפנים, שגם על שיתוף שייך שם העירוב, שמערבים ומשותפים כל החצרות שבמבוי ביחד. גם בשיתופי מבואות שייך הלשון העירוב, כי כולם מעורבים ושותפים יחד, כל בני החצרות שבמבוי. ואומר, בשעה שהוא משתף, בשעה שהוא עושה שיתופי המבואות, הוא אומר, בזה השיתוף, יהיה מותר לכל בני המבוי להוציא ולהכניס מהחצרות למבוי ומהם לבתים. יהיה מותר גם על ידי השיתוף להוציא ולהכניס מהחצרות אל הבתים. לכאורה, בכדי להוציא מהחצרות אל הבתים, זה לא קשור לשיתופי מבואות, זה קשור לעירובי חצרות. המשנה ברורה מסביר שמדובר כאן באופן כזה שלא עשו עירובי חצרות, ו הדינו, כמו שלמדנו לעיל בסימן שין פי זין, אומר המשנה ברורה, שסומכים על שיתוף במקום עירוב. חצר שלא עירבו בה בני החצר, הבתים שבחצר לא עירבו יחד, הם יכולים לסמוך על השיתוף שעושים במבוי, בכדי להתיר לטלטל גם בחצר עצמו. אז ממילא, אם כן, זה מה שכתוב כאן. הוא אומר שעל ידי השיתוף יהיה מותר להתיר, יהיה מותר להוציא ולהכניס כלים מהחצרות אל המבוי ומהחצרות אל הבתים. אי, מתי מברך עליו? מתי מברכים על מצוות העירוב? בשעה שמקבץ אותו מבני המבוי או בשעה שמזכה להם. המשנה ברורה שולח אותנו לסוף סימן שין סמך וב. שם כתוב שמצווה יש דין לברך אויבר לעשיוסון. יש דין לברך לפני קיום המצווה. אז לכן מביא שם המשנה ברורה בסוף סימן שין סמך וב בשם הבסיוסי והבח, שהם סוברים שבשעה שהוא מתחיל לאסוף את המזון מדיירי המבוי, מדיירי החצר, אז שיברך. כי אז זה אויבר לעשיוסון, אז זה לפני המצווה. אבל מביא שם המשנה ברורה שיש אומרים שאדרבה, גם אחרי שהוא כבר גמר לאסוף את מיני המאכל מאנשי המבוי או מאנשי החצר, הוא עדיין יכול לברך לפני שהוא מזכה להם. ובדיעבד הוא יכול גם לברך אחרי שהוא זיכה לפני שנכנסה השבת, כי לפני שנכנסה השבת עדיין העירוב לא חל. אז כך מביא שם משנה ברורה שלוש שיטות. לפי הבסיוסי והבח, לפני שהוא בכלל מתחיל לאסוף, בתחילת האיסוף, והוא מביא שם שיש הרבה שאומרים שגם אחרי שהוא התחיל לאסוף כל עוד שהוא לא זיקה, ויש מי שאומר, כך מביא המשנה ברורה שם, שבדיעבד אפשר גם, כך מביא המשנה ברורה שבדיעבד אפשר גם לברך לפני שנכנסה השבת. ואם גבו אותו לשם עירוב ושכחו ולא בירכו עליו, אב עירוב, כי אין הברכה מעכבת. המשנה ברורה מוסיף שהוא הדין, אם לא אמרו את הנוסח, שעל ידי השיתוף יהיה מותר לכל בני המבוי להוציא ולהכניס בחצרות למבוי ומהם לבתים, גם הדין הוא שזה רק עניין של התחילה ולא מעכב בדיעבד, אם לא אמרו או לא בירכו. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן שין צדיק וב, עוסק בעניין תחומים. אומר השולחן ערוך, שבו איש תחתיו. כך אמר מוישה רבנו לעם ישראל,
שביום השבת שבו איש תחתיו. מכאן למדו חזל שכל אדם יש לו דלת אמות בכל מקום, אפילו יצא חוץ לתחום. גם אדם שיצא חוץ לתחום, הדינו שיש לו דלת אמות. יש לו דלת אמות שבהם מותר לו ללכת. והמקור לכך, המקור לאותם דלת אמות נלמד ממה שכתוב, שבו איש תחתיו. המשנה ברורה מסביר בסעיף קטן א', שגופו של אדם שלוש אמות, ועוד אמה נוספת בכדי לפשוט את ידיו ואת רגליו. אז הנה, זה המקור לדלת אמות, שבו איש תחתיו, דהיינו, גופו של אדם שלוש אמות, עוד אמה נוספת בכדי לפשוט את ידיו ואת רגליו, וזה הולך אפילו למי שיצא מחוץ לתחום, כי מוישה רבינו, בשעה שהוא אמר שבו איש תחתיו, הוא התכוון לאותם שיצאו מחוץ לתחום. אני אקרא את המשנה ברורה בפנים. פירוש, דחסיב תחתיו, כתחתיו גופו שלוש אמות, ואמה כדי לפשוט ידיו ורגליו. וכמבואר בסימן שין ממתת, אבל שם מדובר לעניין טלטול דלת אמות ברשות הרבים, כאן מדובר לעניין שמותר לו ללכת דלת אמות גם אם הוא יצא מחוץ לתחום. סעיף קטן ב' שרי משה אמר זה לאותם שיצאו חוץ לתחום, שבו איש תחתיו. אומר השולחן ערוך, ומודדים לכל אדם באמה שלו. אדם גדול, הוא צריך דלת אמות לפי מידות גופו, שהן גדולות יותר. אז לכן מודדים את זה באמות שלו, בזרוע שלו שהיא גדולה יותר. ואם היה ננס בעבריו, נותנים לו דלת אמות בינוניות של כל אדם, שכל אחת מהם וו טווחים. המשנה ברורה מסביר שזה הולך על אדם שהוא קטן בזרועו, אבל בגופו הוא בינוני. נמצא אם כן שהזרוע שלו קטנה ביחס לגופו. לאדם כזה אי אפשר למדוד את האמות בזרוע שלו, כי הזרוע שלו קטנה יותר ביחס לגוף. לאדם כזה מודדים באמות בינוניות, באמה של אדם בינוני, כדי שהוא לא יפסיד. כדי שהוא לא יפסיד את השטח על ידי מדידה באמות שלו שהן קטנות יותר. ואילו דלת אמות מודדים לו מרווחות. המשנה ברורה מסביר שמודדים לו את זה באמות גדולות יותר. אני אקרא את דברי המשנה ברורה. שיהיו מודדים אותו ברווח ולא בצמצום. בשער הציון הוא מסביר שמודדים את זה באמות שוחקות. לא באמות עציבות. ההפרש בין עצב לבין שוחק זה הפרש של חצי טפח. חצי טפח ולארבעה טפחים זה שני אצבע. ההפרש הוא של חצי אצבע ולארבע אמות זה שני אצבעות. אני אקרא את השרצים סעיף קטן ג' ועולה על דלת אמות עוד שני אצבעות. כן כתבו הפוסקים. שזה הנפקימין בין שוחקות לעציבות. אמה שוחקת ואמה עציבה לארבע אמות ההפרש הוא שני אצבעות. אז זה אם כן מה שכתוב כאן. מודדים לו באמות מרווחות, דהיינו, אמות שהן יותר מרווחות. לא מצמידים את האצבעות אלא יש ביניהם רווח. ואז לארבע אמות יש הפרש של שתי אצבעות בין שוחק לעצב. והוא באמצען. המשנה ברורה אומר שהוא באמצען זה תאו סופר. זה צריך להיות על ההמשך. הרמו מביא ויש אומרים דה מותר להלך דלת אמות לכל צד. יש אומרים שהדלת אמות האלו לא נותנים לו דלת אמות בלבד, אלא הוא מקבל דלת אמות לכל צד. דלת אמות קדימה, דלת אמות אחורה, והוא באמצען. שלא כמו השיטה הראשונה שסוברת שהוא מקבל דלת אמות בלבד. המשנה ברורה אומר שהוא מקבל את הדלת אמות לעבר פניו. שם הוא מקבל את הדלת אמות ויש לו גם את הזוויות. אני אקרא את דברי המשנה ברורה בסעיף קטן ווב. ודע, דארבע אמות נותנים לו מרובעות לעבר פניו שהוא רוצה ללכת. דהיינו שיכול ללכת בהם אף באלכסונן, שעולה עוד אמה וגימל חומשים. זה לפי השיטה הראשונה, שהוא מקבל דלת אמות בלבד, ואיינו לעבר פניו ועוד האלכסון שלהם. לפי היש אומרים, הוא מקבל שמונה אמות, והוא באמצען, ארבע אחורה וארבע קדימה. אבל לטלטל אין לו רק דלת אמות עם אלכסונן, כמו שנתבר לעיל בסימן שין ממתת. הרמור מוסיף שזה הכל לעניין ללכת לאדם שיוצא מחוץ לתחום. אבל לעניין טלטול, מה שלמדנו לעיל בסימן שין ממתת שמותר לטלטל ברשות הרבים ארבע אמות, כולה על מלוי פליגי, שמדובר בארבע אמות בלבד, לא בשמונה אמות.
רק לגבי ללכת מחוץ לתחום, סוברים אותם יש אומרים שהוא יכול ללכת 804 לכל רוח. 4 אחורה, 4 קדימה. נמשיך לסעיף ב', בכל מקום שקידש עליו היום, אם הוא מוקף לדירה, אפילו אין בעתה דיורים, חושיב כולוי כדלת אמויס. אדם ששבת, אדם שבכניסת שבת היה במקום שמוקף במחיצות, הדין הוא שכל אותו מקום כדלת אמות. והוא מקבל, הוא יכול ללכת בכל אותו מקום שמוקף במחיצות, וגם מחוץ לאותו מקום 2,000 אמה. אבל רק אם המחיצות נעשו לשם דיורים, לשם שידורו בתוכם. גם אם עכשיו אומר המשניבור, הדיורים התבטלו, אבל מעיקור המחיצות נעשו לשם דיורים, אם המחיצות לא נעשו לשם דיורים, המקום לא נחשב כמוקף במחיצות. בכל מקום שקידש עליו היום, אם הוא מוקף לדירה אפילו אין בו אתה דיורים, אומר השולחון ערוך, כגון, אומר המשנה בו, שנחרבה מדיוריה אבל חומתה קיימת, חושיב כולוי כדלת אמויס. ואם אינו מוקף לדירה, עד שעתיים נחשב כולו כדלת אמות, ואפילו שבת בתל גבוה ובקמה קצורה ושיבולים מקיפות אותה, חשיבי כי ארבעה מויס עד שעותיים, גם אם הוא לא יצר את המחיצות האלה, אלא המחיצות האלה מחיצות שקיימות, זה מחיצות שעשויות מאליהם. הדין הוא שאם הם עד בי שעושיים, הם נחשבים כארבע אמות. אם זה לא נעשה לשם דיורים. אם זה נעשה לשם דיורים, אז אפילו יותר מבי צעתיים. אם זה לא נעשה לשם דיורים, עד בי צעותיים נחשבים כדלת אמות, שמותר לו ללכת בכל אותו היקף מחיצות, וגם חוץ או לא, 2,000 אמו לכל רוח.